לבלוג, הנה בדיוק אני באה להתחיל ומתחילים, אני פה בהשקה. נתתי לה בכיף שאני אשתמש, אז רשמתי לא ממש, אשתתי לפני ואחרי כל שחולי זה. היא התחילה, כמו שהיא עושה את זה, וזאת הגאווה שלנו בבית ג'מנטיק. אני אישית הצטרפתי למשפחה הזו רק לפני חודש, אבל זה מרגיש לי כמו שנה, יוסי, נכון? כי כל כך הרבה דברים קורים כאן. וכשאנחנו מדברים על ערכים, אני מחזיקה ביד ספר, שמי שלא קרא אותו עדיין, ספר פילוסופיה שקיים על המדפים כבר יותר מ-40 שנה. אני קראתי אותו פעם ראשונה בגיל 14. הוא נקרא, אמא שלי מורה לספרות בעוונותיה. קוראים לו ג'ונתן ליבינגסטון השחף. זה שם הספר, זה לא שם המחבר. המחבר הוא ריצ'רד באך. הוא ספר פילוסופיה שבהשראתו, הלוגו של ג'רנטיק, כשאתם רואים את השחף המוזהב, או השחור במקרה הזה, על הלוגו של ג'רנטיק, אתם בעצם רואים איזושהי מחווה לספר הזה. ואני אקרא ציטוט קטן של המשפט המפורסם ביותר כאן: השחף המגביה עוף הוא זה המרחיק ראות. זאת אומרת, רק מי שנצליח להתעלות מהיום יום המטורלל שלנו ולעלות למעלה ולראות את התמונה הגדולה, יכול לשרוד הרבה זמן ולחיות טוב. וזה בדיוק הפילוסופיה של ג'רנטיק, כי המייסד של ג'רנטיק, ותכף רוזל תדבר על זה במילותיה, היא עושה את זה הכי מרגש והכי נכון והכי טוב, אבל מיסיה לפורט, המייסד האגדי של בית ג'רנטיק, הוא זה שהחליט בזמנו, כשהוא הקים את המותג, לעוף גבוה גבוה מעל כולם, להסתכל על ראיית הנוף, להחליט מה חסר, איזה פתרונות, איזה פילוסופיה, איזה גישה, ולפי הפילוסופיה הזו הוא בנה את הבית הזה. ולכן אנחנו כאן יותר מ-40 שנה אחרי, אנחנו חוגגים מהיום יום הולדת לשני מותרים מיתולוגיים אייקוניים, סינקו וציטובי, שאתם תכירו תכף, וזה מרגש מאוד להבין שמשהו יש זכות קיום 50 שנה, כאילו הוא נולד אתמול. זה וואו בעולם של היום, של האינסטנט והרשתות החברתיות. טוב, אז סיימנו את האירוע והיה מה זה כיף. קיבלתי פה שתי שקיות, רגע, אני אראה לכם. זאת הראשונה של המוצרי טיפוח, וזו השקית השנייה של מלו ווילס, של האיפור. וברגע שאני אגיע הביתה אני אראה לכם הכל. אני עכשיו, האמת, הגעתי לאשדוד לאחותי. אמרתי שאם אני כבר סוג של באזור, כאילו חצי שעה הנסיעה הייתה לי, אני אקפוץ ואני אראה את קימוש, גם את אחותי, אבל בעיקר את קימוש, בואו נודה באמת. אז עכשיו אנחנו נראה לי נלך לאכול משהו, ו... יאללה, בואו נלך אליה. מה את עושה? כרגיל אוכלים. וואי, כרגיל. קים. קים, קים. קים. לאן אתה הולך? קים. את הרגליים שלך. קים. קים. קים, קים. קים, קים. אנחנו לא מעניינים אותו. אין, הוא ראה משהו שם. זה אפשר לאכול? אתה יכול לאכול. אנחנו באנו לקפה גן סיפור לאכול צהריים. יאללה, בתיאבון. הפיצה טעימה, היא נראית לא כזה טעימה. מה את עושה את זה? לבחים פה בתבון? גו קי וסיקי. מה עם הפוסיקי? אהבת, תודה. חיים שלי. בוא תהיה רחום. שמיך, אני כתב בגלל שלא הבאתי את זה. חופק את זה. מי זה? מי זה? I love you baby B. יש לי חום הלב בצורה שלך. בצורה שלך. בצורה שלך. חיים שלי, תראו, רציתי להראות לכם את ה... החלפתי בגדים, קודם כל. רציתי להראות לכם את הארנב שקניתי לקים. נראה לי אמרתי על זה פעם, שאני רוצה לקנות לו דובי, ארנב, משהו, שאני מדברת שם, אז הנה, רגע, איפה מפעילים את זה? שימו לב, רגע,
איפה זה? זה ארנב, אוקיי, הוא נראה ככה, חמולי. ואיפה זה גלי? תודה שלך, שרופה עליך, מתגעגעת אליך, ותמיד תמיד פה בשבילך, ילד יפה שלי ואהוב. זהו, אז כן, זה עם ההקלטה שלי, וג'ן אמורה להשמיע לו את זה כל יום. בתקווה שהיא משמיעה לו את זה כל יום, וככה הוא לא שוכח אותי, אבל האמת שאני לא אשמיע את זה, ואז הוא עדיין שמח. נכון, יפה שלי. גדי. שלום. אני אוהבת אותך. חושב שאני נראית ככה כמו חרה. חיים שלי, אוי. קימוש, דאדה שלך שרופה עליך, הנה הוא צוחק ושואל. אני מתה! אני מתה, מתה, מתה. את רואה, זה עובד, הדובי שלי. זה עובד, זה עובד. קימוש, דאדה שלך שרופה עליך. יו, אני באמת שרופה עליך, אני באמת. אני מתה עליך. כן. אוהבת אותך. חיוך, איזה חיוך, חיים שלי. מה? אוי. קים, קים. פוצ'י, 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 פוצ'י. קימוש, דודה שלך שרופה עליך, מתגעגעת אליך, ותמיד תמיד פה בשבילך. טוב, חזרתי עכשיו הביתה אחרי יום מה זה ארוך מאחותי. הרגשתי, וואו, כל כך עייפה בדרך. לא גאה בזה בכלל, כאילו עליתי עייפה על הכביש, ואין נסיעה יותר נוראית מזה שאת עייפה, וזה גם מסוכן. אז כן, לא לעשות את זה. אני אמת על 5 שעות שינה היום. היום שלי התחיל ממש מוקדם, קמתי ב6:30, וכן, עכשיו השעה 8, סוף סוף הגעתי הביתה. כאילו, גם קמתי מוקדם, לא ישנתי כל כך הרבה, ובשילוב של החום גם, זה די קשה, והנסיעה, כאילו, זה קצת מכביד על העניינים. אבל באתי הביתה, עשיתי מקלחת גוף, כי אני חופפת יום כן, יום לא, ואתמול בערב חפפתי, אז אני חופפת מחר. שתפתי את עצמי, שתפתי פנים, והחלטתי שאני מתפנקת רגע במסכה, טיפה ככה להזין את האור. אמרתי לכם שדי הזנחתי לאחרונה, ואני כזה חוזרת לטפח את הפנים, אז החלטתי רגע להתפנק לפני השינה, כי אני לא הולכת לישון עדיין, אבל לפני שאני נכנסת כזה למיטה ומסיימת את היום, אז כן, קצת מסכה להזין את האור. ואני חושבת שאני אמשיך את הוולוג מחר. אני אראה לכם ככה מה קיבלנו היום בהשקה, אני אספר לכם קצת על המוצרים, כי האמת שזה נשמע מבטיח כל מה שהם סיפרו וגם הראו לנו דוגמאות. אני אספר לכם על הכל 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 מחר, וזהו, אני אלך לנוח לי, אנחנו ניפגש מחר. יום חדש, איזה כיף, תקשיבו, ישנתי, מה זה טוב, הלכתי לישון מוקדם, קמתי רעננה, אני כבר אחרי טסט לרכב, אחרי שטיפה של הרכב, אחרי מקלחת, קצת איפור, אני כבר לבושה ומוכנה, תכף יוצאת להיפגש עם חבר שלי ארז. לא הספקתי עדיין להראות לכם את החבילות, אני מבטיחה שאני אראה בהמשך את מה שקיבלנו אתמול. כרגע אני רוצה להראות לכם את הלוק שלי. זו הגופיית סבא מהוולוג האחרון, אם אתן זוכרות, שהראיתי לכם ולא מדדתי, שקניתי בגונג ב-20 שקלים. המכנס מזרה שמדדתי, שהוא כל כך קליל וכיפי, תקשיבו, זה בדיוק לימים האלה. 2 שרשראות זהב של שני יעקובי, שמתי גם את הסט הגילים של שני, וכבר בואו נראה את הלוק במראה. אז האוטפיט נראה ככה, הוספתי תיק של פורלה בצבע ירוק, ככה לזרוק טיפת צבע ועניין לאוטפיט. כפכפים שחורות שהראיתי לכם באחד הוולוגים שקניתי בשוק ב-40 שקל. כאילו, אתם קולטות שהחולצה עלתה 20, המכנס 60 והנעליים 40. 120 שקל, לוק סופר שווה, תראו איך הוא משתדרג בעזרת התכשיטים, בעזרת התיק, כאילו שמקפיץ פה את הצבע והעניינים, ואני מתה על האוטפיטים האלה, אני תמיד מנסה לקנות בסיילים, בזול, למצוא כל מיני מציאות, אז
מתה על מה שיצא, ויאללה, בואו נלך. ארז מחכה לי כבר, נראה לי. בוקר טוב! כן, אז הייתם אמורים לראות אותי עם ארז, אבל בסוף לא צילמתי אתמול כשיצאנו, אבל החלטתי לא להוריד בעריכה את החלק שאני מראה לכם את הבגדים שלבשתי, כי ממש אהבתי את הלוק שיצא לי, ושכחתי לצלם את זה לסרטון החדש של מה לבשתי השבוע, ואני חושבת שמגיע לו מקום ביוטיוב ללוק הזה. אז החלטתי להשאיר את החצי דקה הזאת, ועכשיו אני הולכת להראות לכם את החבילות שקיבלנו בהשקה, שהבטחתי שאני אראה לכם. אני אראה לכם את זה כזה ממש בקצרה, אם מעניין אתכם לשמוע יותר, אז שמרתי את זה בהיילייט אנבוקסינג באינסטגרם שלי, אז אתם יכולות להיכנס ולראות. אז יש לנו פה את השקית של ג'רנטיק, שבעצם החברה הזו מכילה בתוכה 5 מותגים בארץ, וקיבלנו מוצר מכל מותג. טוב, אני אתחיל עם מוצר שאני ממש רוצה לנסות, ואני תמיד פוחדת לנסות שיזוף. קיבלנו פה משזף, שמה שמיוחד בו, שהמטרה שלו היא לא קודם כל לשזף, אלא לטפח את האור, הוא לא מייבש את האור. המוצר הזה טבעוני, ובגדול מה שהסבירו לנו עליו, אני לא אסביר את זה טוב כמו שהסבירו לנו, כי אני כבר לא כל כך זוכרת, אבל בעיקרון שאין פה צבע במשזף הזה. יש פה פשוט איזשהו חומר טבעי שגורם לאור שלנו להשתזף, כאילו, וכל אחת מקבלת את הצבע לפי הגוון שלה. אם אני קצת יותר בהירה, אז נגיד הגוון שלי יהיה יותר בהיר ממישהי יותר קהה, לא משנה, משהו כזה. אז כאילו ממש מעניין אותי לנסות את זה, וזה מחזיק עד שבוע. אני כל כך פוחדת לנסות שיזוף, אני לא יודעת למה, אני פוחדת שזה לא יצא לי יפה ואז אני אראה מגוחך ואני אצטרך להסתובב ככה ברחוב, כי החיים ממשיכים, אני אצטרך לצאת מהבית, אז זה מלחיץ אותי. המוצר הבא שקיבלנו זה הקרם הזה, שכאילו שיפחו אותו בלי סוף. הוא מייצר תאי אור ומשמר את האור בריא, והוא מתאים לא רק לאור הפנים, הוא מתאים בעצם לכל אזור בגוף, גם בקרקפת, בחזה, כל אזור, ובעצם הוא אמור לרפא את האור כשיש צלקות, כוויות, יובש, גם סימני מתיחה אמרו לנו, אבל אחרי הלידה, כאילו לא בזמן ההיריון למרוח את זה, כי אז התינוק לוקח את כל הדברים הטובים שיש בקרם, אלא אחרי הלידה צריך למרוח את זה. אז באמת, אם אתם רוצות יותר פרטים, תיכנסו לאינסטגרם שלהם, יש גם תמונות של לפני ואחרי של כל המוצרים האלה, לא רק של זה, של עוד מוצרים שאני כבר אראה לכם. אז נשמע ממש מבטיח, לפי התמונות שהראו לנו לפני ואחרי, באמת נראה ממש טוב. הראו לנו איזו תמונה נוראית של תינוק מסכן, וכל הפנים שלו היו פצעים ויובש, ואחרי השימוש בקרם זה ממש עבר. אז אני מקווה שזה נכון, ותיכנסו, תראו אם זה משהו שמעניין אתכם. המוצר הבא של מסו אסתטיק, וזה קרם אוויר עם ריכוז גבוה של ויטמין C. כל המותגים האלה הם בעיקרון מותגים שקוסמטיקאיות עובדות איתם, אתם לא תוכלו למצוא את זה בפארמים, אז זה רק אצל קוסמטיקאיות שעובדות עם החברה. אז גם המוצר הזה, האמת, הראו לנו תמונות של לפני ואחרי, הוא מבהיר את האור, ובעצם למי שיש פיגמנטציה, כתמים על האור מהשמש, כתמי לידה, אז זה אמור לשפר את המצב. וגם, כמו שאמרתי, הראו לנו תמונות של לפני ואחרי, מישהי עם כתם, אני לא יודעת אם זה היה כתם לידה או איזושהי כמו צלקת, אבל כתם ממש גדול, אדום, וזה עבר. שוב, זה מה שהראו לנו, אני לא ניסיתי את זה על עצמי, אתן יכולות להיכנס ולראות בעצמכן. המוצר הבא זה באמת קרם פנים שמתאים לכל סוגי האור, שיש לו כיסוי קליל שמתאים את עצמו לגוון של האור, והוא יכול לשמש גם כבסיס לאיפור לפני המייקאפ. ואחרון חביב של ג'אנסן קוסמטיקס, או ינסן, אני לא יודעת איך אומרים את זה נכון, כי זה כאילו חברה גרמנית, אז אני לא יודעת איך הם מבטאים את זה, אבל זה קרם עיניים ששומר על גמישות ואלסטיות של האור. ואני לא מתלוננת, אבל יש לי עכשיו כל כך הרבה קרמים שאני לא יודעת עם מה להשתמש. התחלתי הרי שגרת טיפוח חדשה, מה שהראיתי לכם בסרטון הלפני האחרון, שאני ממש מרוצה כרגע מהשגרה הזו, אני לא רוצה כאילו לדחוף פה דברים, וזה משהו שמעניין לנסות, כי כאילו, אמנם זה לא נראה שיש לי כתמים, אבל האור אף פעם לא באמת אחיד, כי תמיד יש בעיות מהשמש ועניינים, אז יכול להיות שאני אנסה לשים את הקרם הזה. זה באמת מעניין אותי עם ויטמין C, שאומרים שזה טוב.
ואנחנו נעבור פה לסקית איפור של מלו ווילס. רגע, אני כבר... הכל פה נמאך לי, אבל רגע, בואו נפתח. אוי, חסר פה המסקרה והעיפרון לגבות. תכף אני אביא את זה, כי כבר התחלתי להשתמש בהם וזה מצוין. אז קודם כל יש פה ג'ל לגבות שעוד לא ניסיתי, מאוד מעניין אותי לנסות. אני אסיים עוד מעט את הג'ל השקוף שלי מסקרה ואני אנסה אותו. זה של המסקרה, תכף אני אביא את זה. הנה, פתחתי את זה ככה כדי שתוכלו לראות. זה נראה שיש פה כמות קטנה, אבל זה לא, זה מאוד מרוכז. וצריך כמות קטנה בשביל לחסות את הפגמים של האור. זה בעצם לכתמי לידה, לפיגמנטציה, זה לא מייקאפ שהוא לשים עכשיו על כל הפנים, כמו קונסילר כזה, אבל הרבה יותר מרוכז. אפילו לקעקועים אומרים שכאילו זה אמור להסתיר קעקוע, אז מעניין אותי לנסות ואני אנסה ונראה. רגע, אני אשים את זה בצד. המוצר הבא זה אודם אדום, תקשיבו, אודם מט, הכי אדום שהיה לי אי פעם, כאילו צבע קלאסי, שנראה לי כל בחורה צריכה בתיק איפור שלה, אין, כאילו יש מקרים שצריך אודם אדום, אז הוא מהמם, אני אעשה לכם סוואץ' דקה. טוב, אתן רואות איזה אדום זה, זה עוד לא התייבש, אבל הוא עמיד, אני אגיד לכם למה אני יודעת. עשיתי סוואץ' כזה לאינסטגרם כשעשיתי את האנבוקסינג הזה אתמול, וכאילו עם מסיר איפור עמיד במים, הדו פאזי שאני משתמשת של גרניאר, בוא נגיד שהייתי צריכה ככה להתאמץ כדי להוריד את זה מהיד, וכאילו כנראה שהוא עמיד בטירוף, עוד לא ניסיתי על השפתיים, אבל אם הוא עמיד בפני שמן, כנראה שהוא יהיה עמיד גם כשאני אוכל משהו עם שמן, אז מאמינה שהוא סופר עמיד, אז אני בהחלט הולכת לנסות את זה, ואני הולכת להביא את המסקרה והעיפרון גבות, שהמסקרה, תקשיבו, גם מצוינת, היא הרימה לי את הריסים ממש למעלה, והרבה פעמים סיפרתי לכן שהריסים שלי ממש נופלות ושום מסקרה לא כל כך מרימה אותם, והמסקרה הזאת ממש בקלות שמתי והריסים עמדו, ואני אעלה לכן אפילו פה סרטון שהעליתי לסטורי. אתן צריכות ללכת לאינסטגרם, כאילו לעקוב אחריי, כי שם אני כל יום, כל היום, אז תלכו. אבל למי שלא שם עדיין, אני אעלה פה סרטון שרואים, ורואים גם את הגבות שהשתמשתי בעיפרון. טוב, אני הולכת להביא את זה, רגע, אני חופרת. כאילו, אתן מבינות שזה כבר נכנס לתיק איפור שלי אחרי שניסיתי, השארתי את זה שם. טוב, המסקרה נראית ככה, אני יודעת שזה, כאילו, ככה זה לא אומר הרבה, אבל ראיתן בסרטון שהעליתי. והעיפרון לגבות, אתן רואות, בצד הזה זה עיפרון דק, ופה בכוונה פתחתי את זה, זה כמו עיפרון צללית כזה, משהו בין לבין, שזה יותר נמרח, יותר, כאילו פחות קו כשמציירים את זה, אז זה נראה הרבה יותר טבעי. אז הנה, זה נראה ככה, אתן רואות למטה, זה מה שאמרתי לכן, הצללית עיפרון, זה הרבה יותר קליל כזה, אז כאילו בגבה למטה אני כן אצייר עם העיפרון, ובשביל למלא את הגבה אני אצייר את זה עם הצללית, שזה כזה יותר מטושטש, יותר טבעי, ועל זה אני שמה את הג'ל לגבות. בקיצור, אני אהבתי. האמת ששמעתי את השם של המותג, אני יודעת שיותר כאילו מהפרות משתמשות במותג הזה, ועכשיו יצא לי, באמת ניתנה לי ההזדמנות לנסות גם. כרגע באמת שני המוצרים שניסיתי והאודם שאמרתי לכן נראה מבטיח. אני אשמח לשמוע אם יש פה בנות שמכירות את המותגים שהראיתי ואת המותג איפור, ותגידו לי מה דעתכן. אם יש מוצרים ספציפיים שאהבתן, אולי אני אנסה גם, אני אשמח לשמוע. אוי, ונראה לי הגיעה לי חבילה. הלו? אין בעיה, שתתקשר אליי, אני אצא, בסדר? תודה, יום טוב. אני רק אגיד שהולך להיות פה הול קניות ענק בשבוע הבא. זה מה שיש לי להגיד על החבילה הזאת, ואתן תראו. ממש מתה. לנסות ולקבל, ועכשיו אני אמדוד הכל, יואו, איזה כיף. אם כבר בבגדים, ככה עברנו לבגדים, רוצה להראות לכם רגע שני פריטים שקניתי באדידס. איפה שמתי את זה? דקה, אני הולכת להביא את זה. טוב, הפריט הראשון זה טופ כזה,
תכלס, לא מדדתי בחנות כי לא היה לי כוח ודמיינתי את זה טיפה יותר ארוך. אני אקפיץ לכם תמונה פה, כי לבשתי אותו כבר פעם אחת. כשהייתי אצל אחותי בעצם, נראה לי ראיתם אותי עם הטופ הזה, לא סגורה על זה, כי החלפתי בגדים. בהתחלה הייתי עם סמלה ואז החלפתי לזה, ולא סגורה שהמשכתי את הוולוג כשהחלפתי. אז המחיר 100 שקלים, קניתי את זה באמת לא כדי לשים את זה כגוזיה, אלא לשים את זה כחולצה. כמו שאמרתי, חשבתי שזה יהיה טיפה יותר ארוך, אבל לא נורא, אמרתי אני אזרום, אני אשיר, אני לא אחזיר. והמוצר השני שקניתי זה כובע. הכובע נראה ככה והוא סופר מתוק. המחיר שלו אני לא זוכרת, נראה לי או 80 או 70, משהו כזה. פשוט הבנתי שחסר לי כובע, או שזה היה סתם תירוץ כי התחשק לי כובע, ולקחתי בצבע ורוד בייבי כזה חמוד. וזהו, זה כל ההתחדשויות שלי, אבל עול קניות ענק אתם תראו בסרטון הבא. למי יש ניחושים מאיפה הזמנתי? תגידו לי למטה. וזהו, נראה לי שאני אסיים פה את הבלוג כדי שלא יצא כרגיל ארוך מדי וחופר מדי, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. אם אהבתם את הסרטון, לא לשכוח להשאיר לי לייק, להשאיר תגובה, אני ככה יותר משמח, וכמובן להירשם לערוץ במקרה אתן עדיין לא רשומות, זה הזמן. וזהו, שולחת לכם מלא מלא נשיקות, חיבוקים, יאללה ביי.